הטוויטר של הרב לייטמן. וירוס הקורונה הינו כלי שבאמצעותו הטבע דוחף אותנו בעדינות לאיחוד הנכון. הווירוס מראה לנו לאילו השלכות מובילה התקרבות לא נכונה, כשאנו חושבים רק על עצמנו. אך אם נתחיל להתגונן עם מסכות, לא בעבור עצמנו, אלא בכדי לא להדביק אחרים, הווירוס ייעלם. תיקון כל הבעיות תמון בעלייה מעל כל ההבדלים ובחיבור. כך נשיג את העולם הרוחני. כל הבעיות שמתגלות עכשיו ועוד יתגלו בעתיד, ניתנות רק בכדי לחייב אותנו להתעלות מעל האגואיזם שלנו. אבל בשביל מה לחכות לאיסורים? ההפגנות ופוגרומים בארצות הברית רק יחמירו את מצבם של הקהילה האפריקנית-אמריקנית. מה שיכול לעזור זהו רק התקרבות. אמריקה היא כבבל מודרנית, והיהודים שבה צריכים לתת דוגמה להתקרבות. אחרת הכל יתהפך עליהם. הכעס, האגואיזם של השחורים והלבנים יתפוצץ על היהודים.